כדי לייצר חשיפה לתוכן שאתם מייצרים. נמצא איתנו היום אבי צדקה, הבעלים של דוקטור לינקדין, כדי לספר לנו על הדרכים להצליח ולחשוף את התכנים לכמה שיותר קהלים בדיוק, למחוץ לרשת הקשרים שכבר יש לנו. בדיוק, בוא תספר לנו איך אנחנו חושפים לכמה שיותר. לכמה שיותר וגם כמה שיותר רלוונטיים. זה לא סתם העיקר כמה שיותר. אנחנו אומרים פה על משהו מבחינתי שהוא רלוונטי לכולם. כל אחד היום שהוא נכנס ללינקדין, שהוא מתחיל את הפעילות שלו, הראש שלו כבר בקדימה. אוקיי, בניתי פרופיל, אוקיי, אני כבר שם, רשמתי, כתבתי, הוספתי. מה עכשיו, מה הלאה? אנשים בדרך כלל מה שהם עושים, וזה כולם, מוסיפים אנשים, ומעלים תוכן. התוכן מתמקד בעיקר בעצמם, ואני אומר את זה עכשיו לכולם, לא משנה לי אם זה יזמים, עסקים, חיפוש עבודה, קריירה, זה לא משנה. אנשים בעיקר מתמקדים בעצמם, וזה טוב, זה טוב, אנשים צריכים לשלב גם את זה, רק שחבר'ה, חייבת להיות פה חשיבה על מחוץ לרשת הקשרים. על מה אני מדבר? אני מדבר על זה שעכשיו אנשים צריכים לעשות לפעמים פניות בלינקדין, לאנשים שהם אולי מהתחום שלהם. אנשים שהם אולי עושים משהו שהוא דומה, אולי תחום אחר שהם רוצים להיכנס אליו. תחום משלים, נגיד, לתחום שלי. תחום משלים, תחום שהוא יכול להיות חופף. אתה בעצם מדבר על שיתופי פעולה. נכון, אנשים הרבה פעמים, תדעי לך, ואני אומר את זה, הדבר הזה זה game changer. זה game changer למשהו שאנשים בדרך כלל, או שהם הרוב לא מודעים אליו, וגם אלה שעושים אותו, הם עושים אותו לא במודע. ואם הם יבינו את זה, אז באמת זה ישנה את כללי המשחק. תגיד, אני שמתי לב שבפעם האחרונה שהתארחת פה, אחריה דיברת קצת בחוץ עם שי חי, ולקחת אותו פרויקט. שי חי זה פרויקט. חבר'ה, כנסו ללינקדין לשי חי. הרשתות החברתיות שאתה בדרך כלל נמצא בהן זה אינסטגרם. אני מאוד חזק ברשת. מאוד, אינסטגרם, פייסבוק. ואז נכנסת ללינקדין. בלינקדין לא היה לי כלום, וגם לא חשבתי באיזושהי צורה שאני צריך לינקדין, עד שפגשתי אותך. ואז זה עלה לי לראש, אמרתי, רגע, מה זאת אומרת שאין לי? אתה אומר את זה כל הזמן, אין כזה דבר שאין מותג, אני לא מותג, אני בן אדם, אבל מותג שאין לו לינקדין. אז אמרתי לך, בוא ננסה... אז מה קרה בעצם מאז? פתחתם לינקדין לשי? פתחנו לינקדין, אנחנו מתחילים עכשיו חיבורים, בעיקר, אני אספר מה שאני יכול. עם מנהלי שיווק, דברים כאלה, בעלי חברות וכו'. מה שאתם רוצים, הכל נפתח. אני רק אגיד דבר כזה, אנחנו מדברים פה על באמת עבור כל מותג. עבור כל מותג, לייצר כמה שיותר שיתופי פעולה, להגיע לכמה שיותר חשיפה רלוונטית, שבסוף תביא פניות רלוונטיות. סליחה, אני חייבת לשאול, סליחה על הבורות. השיתופי פעולה שאתה מדבר עליהם, זה שיתופי פעולה כמו שיש לצורך העניין באינסטגרם, זה לפגוש בן אדם אחר, לעשות איתו דבר מסוים, לקחת קמפיין. אנחנו מדברים כבר, את מדברת עכשיו יותר התחלתי, שזה הנושא שלנו, אוקיי, כן. כן. לא, אני מדברת באמת שיתוף פעולה פיזי בין שני עסקים, שני בעלים של, ובעצם לייצר תוכן משותף. בדיוק. ואז אנחנו בעצם מתויגים ביחד, ואז אנחנו ככה מגיעים ליותר חשיפה. עכשיו, באינסטגרם, אני אגיד משהו שהוא, הרוב יודעים אותו, מביאים איזושהי משפיענית, מביאים משפיען, עושים איזשהו קמפיין חשיפה, אני קורא לזה. בן אדם פרטי, הוא לא חושב במושגים כאלה, במיוחד כשמדובר בלינקדין, ברשת עסקית, מקצועית. נכון. הוא לא חושב במושגים כאלה, הוא חושב, אוקיי, מה אמרו לי, מה אני יכול לשתף? אני יכול לשתף תובנה, אני יכול לשתף משהו שקרה לי, דברים שאני רוצה להשיג, מה אני יכול לשתף? ופה נכנסת חשיבה אחרת, שהיא באה ואומרת, חבר'ה, בואו נעשה רגע, ג'ניפר לופז ועוד כאלה שהשכילו לעשות את זה. כן. ואני אומר, חבר'ה, בואו רגע נצא מהנקודה הזאת של אני רואה רק את עצמי או רק את העשייה שלי, ונחשוב איך אני מביא... לעשייה משותפת. עוד עשייה משותפת, שכמובן תטיב גם לצד השני, לעוד אנשים וכולי לעסקים. זהו, אז יש נגיד חיבורים שמומלצים יותר וכאלה שמומלצים פחות? חד משמעית, כן. שעושים את החיבור הזה, אגב, זה גם בחיים, צריך לדעת איזה חיבור לעשות. זה כמו אימור. אתה יכול לחבר אותי עם משרד האוצר שיוציאו מטבע עם הפרצוף שלי? סליחה, אני הייתה קודם. קריסטיאנו הבא, תכירו. מגנוב. תכירו, חבר'ה, כן, משרד האוצר זה כבר חריף. אני יכול להגיד דבר כזה, תראו, כשאנחנו עושים חיבור, זה בסוף איזשהו סוג של אימור. אנחנו כן רוצים לעשות משהו שהוא יהיה לצווח הארוך. חיבור של עכשיו, הרבה פעמים זה גם, חבר'ה מתחילים את זה נכון, ואז לא, אין הענות יותר מדי משני הצדדים, וכמו נשרפים אחד עם השני, או לא עושים את החיבור כמו שצריך. אני מדבר על חיבורים אמיתיים. באמת, אם אנחנו פונים למישהו, אז להתעניין. אם אנחנו עושים איזשהו חיבור כזה, אז אנחנו גם מזכירים את הצד השני, וגם הוא מזכיר אותנו, לחשוב ביחד איך עושים את זה. לא יכול להיות שזה יהיה רק משהו אחד נקודתי, זה משהו, ואני אומר את זה, זה חשיבה לטווח הארוך, וזה לשלב את זה ביחד עם התכנים שכבר יש לנו. אנחנו כן שמים את הפוקוס על עצמנו, על דברים שאנחנו מקדמים, על הכל טוב ויפה. רק החשיבה חייבת להיות גם מבחינת זום אאוט, אפשר לדבר על זה המון, ויש המון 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 דוגמאות,
רק שזה הנושא בגדול. חבר'ה, לצאת קצת החוצה, אז באינסטגרם זה יותר ברור. לצאת החוצה מעצמכם ולחפש את שיתופי הפעולה. בדיוק, ככה מתפתחים. חבר'ה, בסוף אנחנו עושים חקירה. רק ביחד, רק ביחד ננצח. אני רק אגיד עוד חשיבה, רק עוד נקודה אחת. אנחנו, חלק מהפעילות, הרבה פעמים פונים אלינו, אומרים, תקשיב, אבי, החשיפה וכמה שיותר. אנחנו כל הזמן עושים ניתוח של פוסטים ותכנים שהתפוצצו. אני מדבר על להגיע לעשרות אלפי, מאות אלפי, מיליוני צפיות, וזה דבר שקורה בשטח. בסוף יש פה איזשהו קו של חשיבה. הדברים לא קורים במקרה. הדבר הזה חייב להיות מכוון באסטרטגיה. תודה רבה שבאת אלינו. תודה, עדי, תודה קומי. אנחנו מחכימים כל הזמן עוד ועוד על הלינקדין הזה. אנחנו...